ומותר להם גם, מתרגשים קצת. אז נתחיל. אז כתחילת המסיבה אני אזמין את הרב אירן, רב המכינה של נווה דניאל, שזה המסעד. איזה התרגשות. רק אתמול אמרתי לילדים שלנו במכינה, כמה אני מתרגש היום. כמה, איזה תקופה של חצי שנה שעברנו ביחד, וכבר הרי אנחנו כבר למדנו שעה פסוקים בספר ויקרא, והתחלנו ללמוד ויקרא, והיה כזה התרגשות במכינה, כולם שילמו ביחד, כולם עקבו יפה מאוד באצבעות שלהם, ואחד אחד באמת השתדלו, והיו זמנים שהיו קצת קשה. אבל באמת התגברו ושילנו ובכלל לא קשה, נכון? ממש נהנו ביחד בשינון בחילת ויקרא. אנחנו בפרשת השבוע, קודם כל ברוכים הבאים לכל ההורים, הסבא, הסבתות, לכל הצוות, לכולם, לילדים, לתלמידים היקרים. באנו פה היום לחגוג מסיבת החומש שאנחנו הבנים והצוות מוסרים לילדים את החומש. וכתוב בחומש בפרשת השבוע, פרשת תצווה, שבת יזכור, כתוב שאתה תצווה את בני ישראל, משה מצווה בני ישראל, ויקחו אליך שמן זית זך כציט למאור, להעלות נר תמיד. על המילים להעלות נר תמיד, רש"י כותב שהכהן הוא מדליק את...